גדר, גדר ביטחון, ועמדות הבטון שאתם תראו את המאפיין שלהם פה בחוץ המבנה. העמדה הזאת הייתה בחצר ביתי. היא שימשה לנו אחר כך ילדים, אחרי שתמו הקרבות, שימשה לנו כמקום למשחק. עשינו שם אפילו חדר טבע, אספנו כל מיני מוחלצים ובעלי חיים שנרכבו וישרחו, וריכזנו אותם בתוך העמדה. כמובן שיחקנו שם בשוטרים וגנבים, בכל מה שמין מבנה כזאת, כזה יכול לאפשר. ולאט לאט, ואני חושב שראיתם את זה בדרך לכאן, כפר עזר הולך וכל הנוף הזה מתכסה בשכונות. כל אדמות כפר עזר שמסביב ליישוב הושבו למנהל על כל האדמות של כפר עזר. לכל נחלה יש את החצר שבה יש את הבית ואת מבנה המשק, ויש שתי חלקות שנקראות חלקות ב' וחלקות ג', זו חלקה א'. כל חלקות ב' וג', כל מה שמקיף את הכפר, בעצם מושב למנהל, עם פיצוי מסוים שהיה נמוך ממה שקיוו, בגלל אותו בג"ץ שהגישו הקשת המזרחית הדמוקרטית, למה שהם קראו צדק חלוקתי. ולכן כל הזכויות שהיו כאן על הקרקע צומצמו בסוף לפיצויים מאוד מאוד לא, נאמר אפילו מעליבים. ודבר נוסף שאנחנו כואבים, קו האופק של הכפר, היו עצים ראשים, היו אקליפטוסים, היום לכל כיוון שאנחנו נסתכל, כמובן שתוך כמה שנים זה יהיה, לא יהיה כמעט רווח בין המבנים, זה מבנים גבוהים מאוד, מגדלים, כל האזורים האלה יוקפו בשכונות צפופות מאוד. וכפר עזר הפך מאי חקלאי לאי תנועה. גם מערכות הכבישים שסביבו הולכות, ובתכנונים יש ממש רשתות של כבישים שהופכות את היישוב הזה לאי תנועה. המצא כנראה דרכו של עולם, בייחוד ליישוב שנמצא בלב מדינת ישראל. אני תמיד אומר שאם יקחו את מפת המדינה וישימו אותה בשיווי משקל על האצבע, אם יסתכלו, זה יהיה כפר עזר. משהו שהוא ממש בלב היישוב. כמובן שהקרקעות פה מאוד נחשקות לכל מיני קרישי נדלן. כמובן שהמנהל יזכה בהרבה הרבה מאוד מיליארדים מכך שהופכים את האדמות החקלאיות האלה לאדמות בניין, לבניית שכונות, מרכזים מסחריים וכן הלאה. זה בעצם הריצה של הכפר בכמה מילים. מאז שהכפר התחל, אנחנו מתחילים לספור את שנות הכפר ממה שנקרא התלם הראשון. התלם הראשון בעצם חרץ באדמת הכפר בדצמבר 1932. ומאז באמת, ואם נריץ במהירות את הסרט, אנחנו נראה כמה תמורות חלו ודאי על האזור וגם פה בתוך הכפר. היום אמצעי הייצור שהורינו בנו ביגיעה ובהרבה מאוד השקעה, כמו לולים, בתי אימון, רפתות, מערכות השקיה וכן הלאה, לא מאפשר, החוק לא מאפשר לנצל את אמצעי הייצור האלה לכל נושא אחר. ולכן, כמו שאבי הזכיר, אני העזתי, ובכל זאת באחד מהמבנים בלול ובבית האימון, בית האימון זה אותו מבנה שאליו מביאים את האפרוחים הקטנים הצהובים עד ש... פורחת להם אותה קצת הלבן והם מסוגלים בכנפיים, קצוות לבנים הם כבר מסוגלים, הם קצת יותר חזקים ומעבירים אותם אל הלול הגדול.